אבו מעיף את זה לקנדי גבוה, עבירה שטופית של פוסטון, שולחת את קנדי לאנדואן. אם גליל יון מצליחה לרוץ גם אחרי שהיא מקבלת סל, אז זה... לא מספיק טוב, קנדי ממהר. לוי אומר, אני פנוי, תן לי, אבל גם יראה בו חופשי. מרים שלשה קשה עם יד בפנים! מייקי רבו, הגיע! שני מטרים עד צ'אצ'ה, שיכולה לעשות כמעט כל מה שהיא רוצה כרגע. נמרוד, לוי, מטר, אופה! יותר מ-26 נקודות ברבע אחד, לא במחצית. אנחנו מתקרבים לשם. קנדי רוצה שלשה, למה לא? קנדי! תוקותו קרוב אליו. קנדי קצת מצליח להשתחרר. עכשיו מול זלמנסון רוצה איסוליישן, בידוד, בשביל לזרוק את זה. וואו! יא חביבי! זאת פוזיישן הגנתי מצוין של גליל עליון, פה דברים כאלה של קנדי. כדור חוזר אחרי ההחטאה הזאת, דווקא של פול סטול הנמוך משחקני הקבוצות. איזה מוסר כדור לא טוב. לוי, זה מגיע לירבו, קנדי רוצה עוד שלשה, קנדי צולף! גם הקרדיט פה לדעתי הוא קנדי, אתה יודע, הלחץ הזה על כל המגרש... הולך שמאלה כמו שהוא אוהב, לא יכול לזרוק, לוי יכול גם יכול, וצולף גם צולף. איזה תסכול מהצד... הקיצר אנחנו צריכים עזרה, אז עזרו לנו, כן? בבקשה. תשלחו ותזכו, הכל נכון, קנדי! זה הצגת שלשות. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל.